ברוכות אנשים, מעניינים מה קורה, מה שלומכם, כן. אני חוזר בעוד סרטון ביקורת מעניין, עוד סרטון מיוחד, עוד סרטון שקשור למשחק מחשב. כן, זו לא ביקורת, אבל כן, אני גאה להציג את הרייבל של ריפר. כמו שראיתם בסרטון פתיחה, זה הגרסת האספנות שהגיעה מגיימספוט ארצות הברית. אוקיי? למרות שהיום אפשר למצוא ערכה שאפשר למצוא אותו בודד. אבל בערכה הזו, כמו שראיתם, יש את המסיכה של ריפר, שני אקדחים, וכמובן את הכדורים. שמעו, אני אוהב אותו. העיצוב, הארגונומיקה, הוא פשוט אדיר. אדיר! באמת, אני מאוד אוהב אותו. באמת. לא, נו, את בסדר, יש כאלה שלא אוהבים. נו, מה לעשות? בסדר, מסכים איתך. משחקים אחרים, קצת יותר מעניינים, פחות מעניינים, אפיקס וכל האלה, אבל לא משנה. בקיצור, השוטגן של ריפר, העיצוב שלו, עשו אותו כמו במשחק. באמת, אהבתי מאוד. הצביעה קצת פחות, למרות שעדיין, שימו לב, הוא צבוע משני הצדדים. זה מה שנקרא כל הכבוד להסבו. הוא יורה לא רע בכלל. הקונספט שלו מגניב, למרות שלא הייתי מנסה להילחם עם שני ערובים בו זמנית, כי לראות ולטעון אותם זה קצת שונה. אז בואו נדבר על הרובה. העיצוב שלו ממש כמו במשחק, ממש כמו של ריפר. הצביעה אמנם לא אותנטית כי זה צעצוע, אבל אני מתכנן לצבוע אותו שיתאים לי לנשק של ריפר. כבר לקחתי כל מיני רפרנסים מהתמונות של המשחק, ואחלה של דבר. אוקיי, טוב, אז בואו נתחיל מהצד השמאלי. אוקיי, בצד הזה יש לנו את הנצרה, אוקיי, שאם היא לחוצה אי אפשר להפעיל אותה, ויש פה את המפסק של המעצור, אוקיי, שאיתו אפשר לשחרר מעצורים. לא נתקלתי במעצורים הרובה הזה, אלא אם כן בכוח תגרמו למעצור. אבל קחו את זה בחשבון. לחיצה למעלה והדק משוחרר. הדריכה שלו נראית מוסווית, כן? זה לא מפה, כמו בשוטגן, כמו ברובים אחרים שנרפים, אלא מכאן. מושכים את ידית הדריכה, אוקיי? דורכים, מחזירים, יורים. זהו, זה כל הקונספט. טעינה, אוקיי? אז בשביל לטעון אותו על אותו בסיס, מושכים, נפתח בית הבליה, ואז נדרוך. כרגע אני עובד עם רייבלים אדומים, צהובים, זה לא משנה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 נכנסים, אוקיי? 8 כלים נכנסים, ואיפשהו אחד ברח לי. דורכים, ואז יורים איתו. פשוט יש לי בעיה, אני לא יכול לראות את זה בחדר פה, אבל הוא ירה 2 במקביל, כי דחפתי אחד יותר מדי. 7 כלים נכנסים פה בסדר גמור. מעבר לזה, אתם פשוט מכניסים לבית הבליה יותר מקליה אחד. כדור נרף. הארגונומיקה שלו היא נחמדה, אוקיי? לא הכי נוחה שבעולם. שימו לב איפה האצבע שלי כאן, זאת, אוקיי? קצת מציק פה. המגרעת הזו שיש פה קצת מציקה באצבעות, אם הם היו שים אותה קצת יותר מעוגלת אולי ויותר לפה, זה היה יכול להיות הרבה יותר נוח. אבל מכיוון שהאצבע שלי אומנם משתלבת כאן, אבל זה משפשף, אז זה קצת לא נעים, אוקיי? אבל לא יותר מדי. עוד פעם, צביעה דיברנו, ארגונומיקה, מה שכן, הוא קצת מזכיר לי, אני לא יודע אם מישהו ממכם שיחק פיינל פנטזי, אז בפיינל פנטזי יש להם חרבות ורובים, אז כאילו לעשות קונספט שזה יהיה גם חרב וגם רובה, ואז כזה סלאש, הק, הק, זה יכול להיות משהו מגניב. אז אמרתי, אני אדם גדול, אז אני יכול להחזיק אותו בכל מיני צורות, ונוח לי. למישהו קצת יותר קטן, המשקל יפריע לו, זה כאילו היד תתעייף לו מהר, אוקיי? היד תתעייף מהר, יהיה לו קצת קשה יותר להחזיק. בשביל זה כל הרייבלים למיניהם הם מומלצים מגיל גדול יותר, גיל 15, גיל 14. אתם יודעים מה, אני חושב שגם גיל 13 מסוגל לתפעל אותו, אבל פחות מזה חבר'ס, הוא באמת יהיה לכם כבד. הוא מגניב, הוא יפה, הוא חתיך, ובואו נעבור למצב ירי. וזה כיף.
הוא גם מדויק. ירי וחוזרים. אז כמו שאמרתי לכם, ראיתם? הוא יורה, ויורה יפה. אז אני מאוד מבסוט ממנו. כן, אמרתי הרבה אזים בסרטון הזה, וזה מאוד מאזעז אותי, אבל ככה זה. הוא מאוד כיפי לתפעול, אני אוהב את הרעיון, חבל שאין לו פה קפיץ שמחזיר אותו, אבל עוד פעם, בגלל הטעינה, אז זה מובן. דוחף, פאק ויורה, בום! יצא לי כדור. אבל כן, הוא כיפי. לא ממליץ לקנות את הערכה הגדולה, כי גם אי אפשר להשיג אותה, אתם יכולים להשיג אותה דרך eBay, או דרך GameSpot, למרות שאני כבר בספק אם ניתן להשיג את זה דרך GameSpot, כי זו הייתה הערכה אקסקלוסיבית. המחיר שלו היה $120, שזה לא זול, כי, אבל אתם מקבלים שני רובים, מסכה וכדורי רייבלים, אוקיי? עכשיו שמתי לב שהסברו מוכרת אותו בערכה רק אחד בקופסה, והמחיר יכול להיות יותר משתלם. סביבות $40 עד $50, שזה לא הכי זול, אבל סביר יותר. עוד פעם, בגלל שיש פה זכויות יוצרים, משחק, אוקיי, Overwatch, ואז בגלל זה משלמים, כמו רובים של Star Wars על אותו בסיס. אי אפשר למצוא אותו בארץ, היבואנית הרשמית לא מביאה רייבלים לארץ, עדיין, בתקווה שהיא תביא רייבלים בצורה קצת יותר טובה. ניתן להשיג אותו אך ורק בקנייה מחול, אם יש לכם דוד, דודה או מישהו שאתם רוצים שיכול להביא לכם אותו, הוא יביא לכם אותו, אם לא, אז לא. או eBay, אוקיי? או חברת שילוח כמו Use Shops או עוד מי שלא יהיה. לא שאני עושה להם פרסומת, כן? כי תלוי. בקיצור, זה הרובה, זה הרייבל של ריפר, ומי שאוהב את הדברים האלה ממליץ לו בחום, ומי שפחות, לא פרקטי לקרבות. כאילו, זה כיף להיכנס איתו לקרבות וזה, אבל עוד פעם אתם תצטרכו תמיד יד אחת ולא להיות עם שתיים, או שפשוט מאוד אחד יהיה לכם על הגב ואחד יהיה לכם ביד, ואז תסיימו אחד, תעברו לשני ואז תדרכו. זהו, זה מה שיש לי לעשות לגבי הביקורת של ריפר, ו... תחזיקו חזק, תחזיקו אצבעות, כי... פורטנייט בדרך. הוא כבר אצלי. אז תחזיקו אצבעות, כי בסרטון הבא תקבלו פורטנייט. Yeah, baby! אז כמו תמיד, תישארו צעירים, תישארו שמחים, תישארו בריאים, תהנו מהדברים שלכם, תהנו מנרפים, תהנו מצעצועים, ורק תאהבו לעשות את הדברים שאתם אוהבים. כן, זה בערך כל הסיפור. לא לשכוח להשאיר לי שאלות ואני עונה לכם צ'יק צ'אק בשורה למטה, כמו לא מעט אנשים שמשאירים לי שאלות ואני מחזיר להם תשובות די מהר. אז זהו, אז נתראה. אני מזכיר לכם, יום חמישי, 18 לאפריל, 10 בבוקר, בספרייה העירונית בקריית אונו, לא לשכוח, אני אהיה שם. ביי!